היום בטרנספר מרקט, מכבי תל אביב ממשיכה להתחמש, האם זה יספיק כדי להגיע לליגה האירופית? אחרי ההדחה מאירופה, מכבי חיפה מחתימה שוער ועלולה לאבד את ג'אבר. אלונה ברקת לא מניחה ציפיות, מה הסיכוי של הפועל באר שבע להילחם על צלחת האליפות? סגת הרכישה של הפועל תל אביב ממשיכה לטלטל את האוהדים האדומים. באתלטיקו מדריד, עם ההפתעה של הקיץ, חוליאן אלוורס בדרך לבירת ספרד. ברוכים הבאים לטרנספר מרקט, תוכנית מספר 10 לקיץ המסקרן במיוחד שעובר עלינו בחלון העברות. המון נושאים על הפרק מארץ וגם מחו"ל, וזה הזמן להגיד שלום לאבי נימני, עמית לבנטל ואיצי קלפי לצידי, גל ברקן זה אני. קלפי, מעניינים. מה קורה? טוב שאתה פה. יש לנו הרבה נושאים מעניינים לדבר עליהם. הרבה מאוד, כן. כן, לבנטל, איך היה בחו"ל? היה נהדר. כן, יופי. כן, לא רואים עליי. אבי, מעניינים? הכל בסדר. יופי, מעולה. אנחנו מתחילים עם המלפפון ידע כרגיל, ואנחנו מתחילים עם לבנטל, חזרת אלינו עם המלפפון שמתקרב להיות ההפתעה הכי גדולה באירופה בחלון הזה. כן, ואולי העסקה היקרה ביותר של הקיץ, הגדולה ביותר כבר נסגרה, זה אמבפה לריאל מדריד. אבל אנחנו כולם, הפוקוס תמיד הולך לריאל מדריד בברצלונה, בשקט בשתק, בשקט אתלטיקו מדריד, שימו עין אליה, עושה קיץ מאוד מאוד מעניין. אתלטיקו קודם כל מפנה שבעה שחקנים, ככה מנקה את הסגל גם ממשכורות וכל זה, ומתחמשת. היא מביאה בהמון כסף גם את לנורמן, בלם נבחרת ספרד מריאל סוסיידד, את החלוץ. היה אמור להגיע דוב ביק, אבל הוא עדיף ללכת לרומא, אז היא הלכה לסורלוט, מי שהיה סגן שלו על מלכות שערים, ושחקן הנורווגי, שגם מזכיר אותו נורא בסגנון. כן, הוא חלוץ עם נוכחות. שעשה קפיצה אדירה והביאה ריאל סיים את העונה נהדר, ואנחנו יודעים הפעמים שזה שחקנים מושכים את המומנטום, אבל היא לא מסתפקת בסורלוט. הכותרת הגדולה, ואגב, גם יגיע קשר מרכזי, חווי גרה כנראה מוולנסיה, או גלאגר מצ'לסי, אבל הכותרת המרכזית, חוליאן אלוורס. שחקן שהוא באחד מכוכבי נבחרת ארגנטינה, ממנצ'סטר סיטי, שבעצם מה שעשיתי הביאה אותו כשהיה שחקן עונה בדרום אמריקה מריבר פלייט בתחילת 22, אז הוא עלה לרק 14 מיליון, 15 מיליון יורו, היא מוכרת אותו ב-95 מיליון, כולל בונוסים. עכשיו לאתלטיקו, אתה יודע, יש פה שאלה מאוד גדולה, כי צריך להגיד כמה דברים. קודם כל, אתלטיקו נכשלה עם הרכישות הגדולות, יוציאה 126 על ג'ואו פליקס, okay. 70 מיליון על תומה למר, גם על דיגו קוסטה בשלם מסוים החזירה אותו בהמון כסף. וגם גריזמן... נכון, נכון. עכשיו, אני חושב שלסימאונה יש פה מבחן ענק, כי מביאים לו כלים התקפיים, וזה מאמן שנודע כהגנתי, הוא צריך להפוך את אתלטיקו עם הכלים האלה, חוליאן אלוורס ועם סורלוט, להיות יוצרנית של שערים בקבוצה יותר אטרקטיבית, ולהצליח, וזה מבחן שעד עכשיו הוא לא כך הצליח. סימן שאלה גדול וקיץ מאוד מעניין על אתלטיקו, אבל בואו ננסה שנייה ממש בקצרה להסתכל על נקודת המבט של השחקן עצמו, הבחירה שלו באתלטיקו. נכון, אז חוליאן אלוורס נזכיר 19 שערים, 16 בישולים בתקופה שלו בסיטי, אבל הוא היה מאוד מתוסכל, כי בסיטי הוא היה כינור שני, הוא רוב הזמן לא היה שחקן הרכב, למרות שהוא תמיד היה זמין, והוא כבר בהרכב נבחרת ארגנטינה מאז זכייה במונדיאל. אבל שחקן עם איכויות, עם ביטה מרחוק, עם אחד על אחד, הוא אוהב לשחק מאחורי החלוץ. השאלה הגדולה... הוא מגיע למאמן ארגנטינאי. והוא בדיוק. והסיפור פה זה בדיוק, החבורה הארגנטינאית, זה לא רק סימאונה, זה גם מולינה, וזה גם דפאול. דפאול, שמאוד השפיעו עליו, ושכנעו אותו לבוא. אז יש פה גם את האחווה הארגנטינאית הזאת, של ה-DNA, והוא ירגיש בבית, אבל הוא צריך לעבוד קשה, לרוץ קשה, והשאלה הגדולה גם גריזמן, איך הוא ישתלב, כי הם קצת דומים, גריזמן אני חושב ירד קצת אחורה לקישור. כן, מעניין מאוד לראות איך בכלל תתמודד שם אתלטיקו במשולש הזה עם ברסה וריאל. אבי, המלפפון שלך הוא זר נוסף שמצרף את מכבי תל אביב בקיץ הזה. סיסוקו הוא שחקן שמגיע מבורדו, בורדו הייתה בליגה השנייה, אבל התפרקה בסופו של דבר, והוא בא בחינם למכבי תל אביב, שהחתימה אותו לתקופה ארוכה, גם בגיל יחסית טוב. שחקן שיכול לשחק גם בעמדה של קשר אחורי, גם 50-50, מאוד קל רגליים, זריז, סטייל עלי מוחמד, עם פוטנציאל מאוד גבוה, קצת פציע יחסית לגילו הצעיר. ומבחינת האיכויות המקצועיות שלו? הוא טוב עם הכדור, בלי הכדור, מאוד מאוד דינמי,
מחלץ הרבה מאוד כדורים, יודע מה לעשות עם הכדור גם בצפיפות. אני חושב שהוא כן יהווה כוח מאוד משמעותי למכבי. מיועד להרכב לדעתך? לדעתי הוא בוודאי לא פחות טוב מהשחקנים שמשחקים בהרכב. וצריך לקחת בחשבון שזה שחקן שהובא גם, כי גם קניקובסקי פוזל החוצה, גם דור פרץ, זאת אומרת, מכבי תל אביב. אני רק רוצה להעיר, אני אוהב את הקו של מכבי תל אביב, שים לב, כל השחקנים שהביאו, אופק מלכה, אלעד מדמון, אסנטה, ליוס, וגם במקרה הזה סיסוקו, כולם צעירים. אף אחד לא מהגיל 23, זאת אומרת, יש מחשבה לעתיד, לבנות על צעירים, שאתה גם יכול לראות עליהם אולי רווח עתידי, אם הם יצטיינו. ולגבי השחקן הזה, תשמע, פוטנציאל אדיר, ואני חושב ש... הוא בדיוק מה שחסר למכבי, העוצמה הזאת באמצע, הוא מקדם. אחד הכוחות שלו זה לקדם את הכדור. אתה רואה בנתונים שהיו לו בעונה שעברה, 5.5 מסירות קדימה. שחקן שגם יודע לקדרר ודוחף קדימה, משהו שחסר קצת למכבי. אני חושב שאם הוא לא ייפצע, הוא יהיה תוספת כוח משמעותית. אני רוצה להתחבר קצת לדברים שאמרת לגבי מה שקורה בקישור של מכבי תל אביב. דור פרץ, לדעתך בקיץ הזה, קוראים דברים? אי אפשר לדעת מה דבר, איך דברים מתפתחים, כי דברים כל הזמן קורים מהרגע להרגע. התעניינויות יש? גם קניקובסקי יש לו עניין לצאת החוצה. זאת אומרת, אלה דברים שיכולים לקרות, ומכבי תל אביב רוצה להביא תחליפים הולמים. אז אני חושב שסיסוקו, במידה ויקרה דברים כאלה, וגם אם לא יקרה, לייצר תחרות במרכז המגרש, זה מצוין. אני חושב שזה בריא וזה הכרחי, וזה מה שמכבי תל אביב עשתה. מבחינת מכבי ברור, אני רוצה שנייה לגעת שהוא בפרץ, הוא הייתה לו עונה פנטסטית. הוא מחפש לצאת זה לא שאני מחפש לצאת, אבל אם פתאום תבוא הצעה שהיא ממש אטרקטיבית, ממש ממש אטרקטיבית, אז יכול להיות שזה משהו שכן יכול לקרות. שום דבר כרגע קונקרטי. מכבי תל אביב כרגע לא רוצה לתת לשחקנים לצאת, היא מעדיפה שגם קניקובסקי וגם פרץ יישאר. אוקיי, זה לגבי הזרים החדשים. אגב, דיברנו הרבה על ווינגרים זרים, ואיפה הדברים האלה עומדים להערכת? יגיע גם ווינגר זר למכבי תל אביב. את ליוס אמור להיות ווינגר מחליף, והם רוצים להביא ווינגר שהוא שובר שוויון בלבל של מילסון. קשה מאוד למצוא את זה. אם הייתם שואלים אותי, הרי מילסון, הוא הלך עכשיו לכוכב האדום בלגרד. עכשיו, כמה השכר שלו בכוכב האדום בלגרד? הוא סביב ה-800,000, 900,000. עם הכסף שמכבי הוציאה ליוס, יכול להיות שהייתה מוסיפה לו לשכר, זה יכול להיות שהיה נכון. אתה חושב שזה מה שה... אולי זה רעיון לאבא. טוב, יפה, המסר הוא עבר. קלפי, שוב אני חוזר אליך. הבחירה שלך היא במלפפון של מכבי חיפה, שכבר הודחה לגמרי מהמפעלים האירופיים, ואולי זה גם ככה אחד הדברים שעומדים שם מעל כל הסיפור הזה של איך מדללים את הסגל. מוחמד ג'אבר. כן, תראה, אני חושב שמוחמד ג'אבר קיבל את ההצעה הזאת מקזן. אני חושב שמבחינתו, אם אני נכנס לנעליים שלו, שכל עוד יש לו את ההזדמנות לצאת לאירופה, גם אם מדובר בקזן, לא קבוצה שמשחקת במפעלים אירופיים בגלל ההשעיה על ידי אופה, אני חושב שעדיין כל עוד יש את ההזדמנות ואת היכולת ללכת ולשחק מעבר לים, להשתפשף, להתקדם, בכל מה שקשור, גם אימונים, גם משחקים, לדעתי הרמה ברוסיה עדיין מספיק טובה כדי שהשחקנים יעשו קפיצת מדרגה שם. אני, אם הייתי השחקן, הייתי מנסה לעשות את הכל כדי לצאת ולשחק ברוסיה. דעה די ברורה לגבי עמדת השחקן. כן, בדיוק. מכבי חיפה, אני אוכל להבין אותם אם הם יתעקשו להשאיר אותו. כמובן שהם יצטרכו לעשות את זה גם ברמת לשפר לו את התנאים וגם להגדיל לו את השכר, לפתח אותו חוזה. 2 מיליון אירו זה הסכום שכרגע מדברים עליו? הם לא קיבלו הצעה של 2 מיליון אירו. אבל אני חושב שגם מבחינת השחקן... חכה רגע, אנחנו מתחילים עם השעשון מי שווה יותר. הם לא קיבלו הצעה של 2 מיליון אירו, זה לא שם. אז איפה זה עומד? מכבי חיפה לא קיבלה הצעה שהיא רלוונטית מבחינתה כרגע, נכון? אז זה יכול להשתפר, אני חושב שתוך כדי זינה של מסע ומתן, אם הם באמת ירצו אותו, אני בטוח שמכבי חיפה תוכל להגיע לסיכום, אבל מהצעה של מכבי חיפה, עם כל מה שקורה עם השחקנים הישראלים, שההצעה הוא מאוד מאוד חלש, וגם קשה מאוד להביא שחקנים זרים, אני אוכל להבין אותם במקום כל שהם החליטו... לשמור עליו בכל מקרה. יפה. אבי, יש גם החתמה נוספת במכבי חיפה, שוער יהודי אוקראיני שישר יצא להשאלה, האם זה רמז לעתיד? זה שוער שמסתובב כבר בשווקים, אתה יודע, הרבה מאוד זמן, בגלל שהוא יהודי. מבחינת הרמה, אני חושב שקיוף שוער יותר טוב ממנו. תראה, אני אומר מצד אחד שקיוף הוא שוער יותר טוב ממנו, אבל אנחנו רואים שהבעיה, יש למכבי חיפה הבעיה בעמדת השוער, שהיא בעיה... אז זה לא הפתרון. התחילה בעונה הקודמת, והיא נמשכה עכשיו עם פתיחת העונה הזאת.
זה בעיה, שמכבי חיפה צריך לקבל החלטות אם הם הולכים עם כיוף עד הסוף. בכל מקרה זה השקעה עתידית, אף אחד יש פה מחשבה. תראה, זה לא עניין של השקעה עתידית, כי בסופו של דבר, שעד ג'וש כהן הוא הביא 3 אליפויות, ואני חושב שמכבי חיפה הייתה צריכה לדאוג לתחליף עולם לג'וש כהן. מכבי חיפה לא צריכה לדאוג לתחליף עולם לג'וש כהן, זה לא אומר ששריף כיוף הוא שוער חלש. אבל בינתיים זה לא זה, אנחנו רואים שזה לא... אבל ההחתמה הזו אין לה איזה רעיון להשביח כדי שבסוף... לא, אז הוא הלך לשחק, ואם הוא ישתפר, אז יחזיר אותו לישראל, אין להם הוצאה. זה צריך להזכיר שכמובן השוק האוקראיני שווה הרבה יותר כסף, זאת אומרת, שחקן כזה פתאום רואה אותו דינמו קייב או שחטר, אתה יכול לעשות עליו קצת כמה לירות, גם אם הוא לא ישחק פה. מכבי, זה לא שוער שבשל עכשיו להיכנס ולהיות שוער ראשון. קבי חיפה צריכה, אני מסכים עם אבי פה, בעצם מעל ג'וש כהן יש שם איזה חוסר בעמדת השוער. רגע לפני שנמשיך לדיון המרכזי שלנו, קצת על המשחקים הערב של הישראליות באירופה, מכבי תל אביב צפויה לעבור בקלות? מכבי תל אביב תעבור, את פנבז'יס, צריך להזכיר, זה יריבה ליטאית שהיא במקום האחרון בליגה שלה, זה אלופה שהיא במקום האחרון, אין הרבה בהיסטוריה, זה אחלה טריוויה. מבחינה פערי רמות, זה, צריך להגיד, המון שחקנים זרים יש ביריבה הזאת, וזה כן תמיד טריקי, כי יש את האלה שלא טובות בליגה ומתעלות באירופה, אבל סיבוב קודם הם קיבלו 7-1 בשני משחקים מקבוצה פולנית, יאליסטוק. מכבי צריכה... הפערים עצומים, אבל צריך להגיד, בגלל שאין לנו ביתיות, צריך בעונה הזאת לדעת לתת הופעות בחוץ, כמו הפועל באר שבע, מול ג'ולומו. צריך להתעלות במשחקי החוץ, כי ראינו שתיקו בחוץ לא בהכרח. אז עוד מעט נדבר גם על הפועל באר שבע זו, על כל פנים הייתה המלפפוניאדה שלנו, וההחתמה של ירמקוב תמורת 200,000 אירו, אמנם מקרבת את סך ההוצאות של הירוקים ל-7 מיליון שקלים הקיץ, אבל הצירוף של איוס מגדיל את הפער של מכבי תל אביב בפסקת טבלת אליפות הקיץ, כשהיא נושקת לרף 13 מיליון השקלים. עד עכשיו, סכומים יפים. מכבי נתניה צירפה את טאג'י מסכנין תמורת למעלה מ-2 מיליון שקלים, מה שמקפיץ אותה אל המקום השלישי, כאשר הפועל באר שבע משפר את עמדות עם רכישתו של קנגאווה, ומקדימה את ביתר ירושלים שבמקום החמישי. לפני שנתעמק בקיץ שעובר על האדומים מהדרום, קלפי, ננצל את ההזדמנות הזו שאתה כאן כדי לדבר על האדומים שבליגה השנייה. אתמול כבר פרסמת, היה בטוח שהדבר הזה נסגר בין שני החמודים האלה שמאחוריך. היה פרסום שיש בעיות במסע ומתן, האוהדים מהפועל תל אביב עוברים רכבת הרים, טלטלה. מה קורה? תראה, קודם כל, במהלך שעות הערב המאוחרות, וזה המשיך גם כן ללילה, נוצרה התקדמות מאוד מאוד משמעותית. אני יכול להגיד שהצדדים בדרך לסיכום מלא. גם הבעיה שהייתה עם מול מאיר תושב, גם זה נפטר, הסתדר. אפשר להרגיע את אוהדי הפועל תל אביב שממש עכשיו עובדים על טיוטות לכל אחד ואחד מהצדדים. אני מאמין שבימים הקרובים זה קצת לוקח זמן לפתח את כל החוזים, בדיוק. תהיה הכרזה בקרוב. אני מאמין שזה יסתגר. וצריך להגיד, אנחנו לא נפתח ציפיות אצל אוהדי הפועל תל אביב, שעכשיו אנחנו נראה מיליונים של שקלים משפחים, אנחנו נראה משהו שהוא יותר איטי, יותר קודם כל להעלות את הפועל תל אביב תוך עונה אחת לליגת העל, זאת המטרה, ואז לבנות קבוצה בריאה, יש בסיס טוב, ואני חושב שזאת תורה נהדרת להפועל תל אביב. יאללה, שנוכל להכריז על זה באופן רשמי, המון בהצלחה גם במסע ומתן. נגיע לקהל בסוף. כן, כן. למנטל, אתה חושב שהבעיות האלה במסע ומתן מעידות משהו על הניהול שצפוי להגיע להפועל תל אביב? שטויות של... לא בהכרח. אני חושב שזה, אתה יודע, יש פה את הרצון של מאיר תושה וכן מינצברג פה, כן, להוציא את הכספים האחרונים, אולי קשיים אחרונים של מסע ומתן, אבל אני חושב ש יש פה באמת, זה כמו כפפה ליד, זה שהמועדון ירד ליגה, ואפשר לבנות הכל מחדש, ולא צריך להשתגע, ויש שנה שלמה רק ככה, אתה יודע, בלי דברים יותר מדי גדולים, ללמוד את העניין, ואז אחרי שאמורים לעלות ליגה, באמת לעשות את הרכישות. יש עניין בליגה הלאומית, אין ספק. טוב, מהאדומים מליגה הלאומית, כמובן לאדומים מליגת העל, אלונה ברקת לא מנמיכה ציפיות לקראת העונה. להגיד שהמועדון לא משקיע, אנחנו משקיעים המון. השקעתי למעלה מ-350 מיליון שקל. נרטיב שקרי לחלוטין. וגם לאמת,
יש משמעות. צריך להגיד את זה, חברים. המטרות שלי לא השתנו לרגע. אני יכולה להגיד לך שאנחנו לא נתפשר. הפועל באר שבע היא קבוצה שרוצה לרוץ על כל התארים. אנחנו מאמינים בזה. האמנו שבחרנו את השחקנים. האמנו שהבאנו את השחקנים הכי טובים. מה תפס אותך? השם משפחה שלו. לא, סתם. יפה, לקראת דיון סוער, קלפי, שמענו את אלונה ברקת מדברת במסיבת העיתונים ואומרת שהיא הולכת לכל התארים ומדברת גם לא מעט על התקציב. כמה היא באמת מאפשרת כלכלית לצוות לבנות את הקבוצה שהוא חולם עליה? תראה, אני חושב שמבחינת אלונה, השאיפות שלה הן מאוד מאוד גבוהות. היא מצפה למשהו, היא תמיד תצפה, בין אם התקציב יהיה יותר גבוה או פחות, היא יש לה ציפייה ויש לה אמונה שאפשר להוציא מהקיים, משהו שאם הכל מתחבר כמובן. ולהתחבר זה דגש עיקרי, משמעותי, על הזרים. הפועל באר שבע, כמו שאנחנו דיברנו קצת לפני בפרוסדור, הפועל באר שבע לא מצליחה לפגוע בזרים. מדברים על חלוץ, והפועל באר שבע צריכה חלוץ כבר כמה שנים טובות. אני לא זוכר חלוץ שבאמת היה ואותי חוצם. הם מחפשים גם בלם דרך אגב. כן, גם בלם, גם בלם, אבל אתה יודע, מדברים כל כך הרבה זמן שהפועל באר שבע צריכה חלוץ, ומאז תומש שפקרט, שגם הוא לא קיבל יותר מדי קרדיט, אולי כמו שהיה צריך לקבל, אנחנו לא ראינו איזה חלוץ בא לשיעור קומה שמגיע. אלונה היא רוצה, היא שואפת, אבל יחד עם זאת... סליחה שאני קוטע אותך. אני מסכים איתך בגזרת הזרים, ששם הם באמת נופלים שנה אחרי שנה. לבאר שבע של השנים האחרונות גם יש בעיה נוספת, שלא הייתה להם בעבר. ישראלים שפעם היא הייתה מביאה ישראלים בכירים, היום ישראלים בכירים, היא כבר לא מצליחה להתמודד עם מכבי תל אביב. רואים את זה בכמות השחקנים שמיוצגים. והיא לא מצליחה להתמודד עם מכבי תל אביב ועם מכבי חיפה. היא לא מצליחה להתמודד עם זה. היא לא רוצה להתמודד גם. היא מבחינתה לא רוצה להיכנס למשחק הזה של... אבל היא אומרת שהיא הולכת על כל התארים, אז בסדר. אגב, צריך להגיד, אני חייב להגיד משהו. העניין הזה יוצר הרבה מאוד רעש אצל האוהדים של הפועל באר שבע. זאת אומרת, אם אנחנו רגילים לסוג של אמון מוחלט בין הקהל לבין אלונה והצהרות שלה, הפעם הקהל הרבה יותר בודק אותה. הרבה יותר סקפטי. או מבחינתו זה שהיא באה ואומרת שהיא רוצה להיאבק על כל התארים, זה בסדר. על פניו מבחינת הסגל, אנחנו לא רואים את זה. נכון שיש לה רצונות לעשות את זה, לחזק את הקבוצה בפן השחקנים הזרים, ואנחנו ראינו את קנגאווה, ויש עוד חלוץ שאחת. תראה, אני חושב שקנגאווה הוא חיזוק טוב. אני רוצה גם להגיד משהו לגבי אלונה ואלי ברקת. אתם צריכים להבין שלהגיד שהם לא השקיעו לאורך כל השנים, אני חושב שזה לעשות להם עוול. אני אומר לכם חד משמעית, הם השקיעו הרבה מאוד כסף. זה נכון שבשנים האחרונות קשה להם להתמודד עם התקציבים של מכבי תל אביב ושל מכבי חיפה, שזה מעל 100 מיליון שקלים. זה קשה להם להגיע למקומות. אני חושב שמאז ההתעוררות של מכבי חיפה והחזרה שלה לקדמת הבמה, נוצר פה מאבק בין מכבי תל אביב למכבי חיפה, וזה בעצם הרים את כל... טוב, בואו רק נזכיר, העונה שעברה הסתיימה, מכבי תל אביב הייתה ב-24 נקודות מעל הפועל באר שבע, מכבי חיפה 13 נקודות מעל הפועל באר שבע, ואם אתה מסתכל על ההבדלים, אז גם מכבי תל אביב וגם מכבי חיפה כבשו 20 גולים יותר, אפרופו זה שבאר שבע לא מוצאת חלוץ, ובאר שבע גם ספגה יותר, באר שבע הרבה יותר לדעתי כרגע מתקרבת למקום רביעי. מה שרוזנטל עכשיו אמר, הוא אמר דבר נכון, באר שבע יש לו... רוזנטל, אני, זה פעם ראשונה. זה לא מעט, זה בסדר גמור. כן. אני גם מחליץ. לא ככה. לבנטל אמר דבר נכון, הבעיה היא לדעתי לא רק בעמדת החלוץ. באר שבע... מקבוצה יצירתית שאנחנו זוכרים אותה בשנים של וואקמה ושל מליקסון ושל בוזגלו ושל ברדה, הייתה קבוצה אטרקטיבית, קבוצה שכיף לראות אותה, קבוצה התקפית, יוזמת, יצירתית. עכשיו, באר שבע, אין לה את הכלים בחלק הקדמי בחלוץ. נגיד לבאר שבע, תביא עכשיו חלוץ. זה לא מספיק. צריך להביא, היא עוד כנף איכותי, צריכה מספר. אבל אביא, עוד מעט אנחנו מפרקים מקצועית. אם רותם חתואל. רגע, שנייה, עוד מעט נגיע למקומות המקצועיים האלה. עוד מעט נגיע גם לחתואל וגם להכל. אבי, בוא נדבר רגע על עמדת המאמן. כי הרבה הרימו גבה בבחירה של קושוק במקומו של ברדה. ובסופו של דבר, אגב, מבין כל המאמנים והקבוצות שהגיעו לאירופה, היחיד שעבר שלב. אני... תראה, אי אפשר, זה לא יהיה אוקיי. לא, זה לא אינדיקציה. להתחיל עכשיו להגיד אם קושוק הוא הצלחה או כישרון, זה מצחיק בכלל לשאול את השאלה הזאת. אני חושב שאם אני שם בהשוואה את ברדה מול קושוק, אני חושב שברדה הוא מאמן יותר טוב מקושוק, מה לעשות? הוא מאמן יותר טוב, הוא גם מוכיח את עצמו יחסית עד עכשיו.
אם קוז'וק יעפיל עליו ויעשה הצלחה בלתי נתפסת עם באר שבע, אז נסיר בפניו את הכובע כמובן. זה מינוי שלתומן לאלונה המון המון בעיות בהמשך, כי ברדה היה סוג של שכפ"ץ, סמל מועדון. זו החלטה שמרחיקה את האוהדים מאלונה, ופה אם לא יהיה הצלחה יבואו בטענות אליה. למה עזב? ואני רואה בהחלט תסריט כזה שחודש חודשיים פתיחת העונה, קצת הוצאות לא טובות, וזה יקרה ויגידו למה זה היה, זה היה צעד שהוא מאוד לא מובן מאליו, נכון שקוז'וק ניצח בגמר גביע את ברדה, אבל עדיין זה לא שם אותה במצב טוב מול האוהדים לדעתי. טוב, רגע לפני שבאמת נעבור על כל החוליות שמרכיבות את הקבוצה הזו ונפרק מקצועית את כל מה שצפוי להפועל באר שבע עונה, תעשה לנו קצת סדר מה קרה בקיץ הזה, מה קורה, מי הגיע, מי עזב, מי מועמד להגיע, מה עוד חסר, ועוד מעט גם נראה את זה ביחד על המסך. כן, אני חושב שהדבר המשמעותי ביותר, החיזוק המשמעותי ביותר של הפועל באר שבע זה קינגז קנגאווה, שחקן שמגיע מהכוכב האדום בלגרד, עונה שעברה, שאלה בקורטרייט, שאגב מאוד מאוד נלחמה וניסתה לצרף אותו אליה בעונה הזאת. יחד עם זאת אנחנו רואים גם כן תליאל פרץ שהצטרף. חוץ מזה, אם אני לוקח את גיא מזרחי, אוקיי, סבבה, הוא הגיע ואמור להיות המגן הימני הראשון. אבל בסך הכל סמיר פרוד, השחקן שמגיע מהליגה הלאומית, לא יודעת כמה בונים עליו בהפועל באר שבע, הוא לא רשום בסגל הקבוצה לקונפרנס ליג, אז זה גם משהו שצריך לראות איך זה יבוא לידי ביטוי. חוץ מזה, זאי אחמד חזר מהשאלה, אור בלוריאן חזר מהשאלה, בן גורדין שחתם והגיע בקיץ מהפועל רמת גן, וראינו אותו נגד מכבי חיפה וזה גרם ל... תבלה אחת גדולה לקראת הקונפרנס ליג, ואפילו מרציאנו שהיה ב-30% יכולת עוד מעט אנחנו נדבר על עמדת השוער, ונתחיל קצת לראות מי עזבו. זהו, אז באמת הרבה מאוד שחקנים עזבו, גם אבו עביד, שמיר, פוקו לא מזמן, אמרן אומר שעבר לשחק בארמניה, מקסימו לוי, הראל שלום וניפליטר. מה קורה עם יוספי? יוספי מאוד מאוד רוצה לעזוב את הקבוצה בקיץ הזה, מאוד רוצה להימחר. יש כל מיני הצעות שנמצאות כרגע על השולחן, אבל לא הצעות שהן מספיק אטרקטיביות. מעבר לים? מעבר לים. לא מספיק הצעות, ולא מספיק הצעות גבוהות, כדי שאלונה תמכור אותו. יש לו חוזה לעוד עונה, זאת אומרת, היא חייבת או למכור אותו. נכון. לא, אתה צריך לקחת בחשבון שגם אם היא לא מוכרת אותו עכשיו לקבוצה ישראלית, זה השפחה מקסימלית. נכון, אבל עדיין היא לא... עדיין, אבל יוספי באמת מהצד שלו מאוד רוצה לעזוב, רוצה להתקדם לקבוצה בחול. אין שום תסריט שאתה רואה אותו נשאר בקבוצה? הערכה שלי הוא לא יישאר. ולגבי אפשרות שימשיך לשחק בליגה הישראלית, אני לא מאמין שזה. הפועל באר שבע, אגב, מוכנה לקחת את הסיכון שהיא תשאיר אותו, ואפילו בינואר הוא יעזוב בחינם, כמובן יחתום לקיץ הבא, אבל לפחות היא רוצה שבזמן הזה הוא ינסה לעזור לה. אני לא מצליח להבין את יוספי עצמו. הוא מקבל הזדמנות עכשיו להיות המנהיג של הפועל באר שבע. באמת, הוא מקבל הזדמנות עכשיו. אני יודע שרן קוז'וק מאוד בונה עליו. קבוצה צריכה אותו. וגם בונים עליו. בדיוק. וזוכה להיות באמת שנת פריצה גדולה בקבוצה גדולה. זה בדיוק הקפיצת המדרגה הזו. אני לא צריך להבין מה הוא חפש. גם לחזור בדלת הקדמית, וגם אני יודע שרן קוז'וק מאוד מאוד, אם הוא היה רוצה, היו יושבים איתו על חוזה, אבל... זה בדיוק קפיצת המדרגה שהוא צריך. ורן קוז'וק מאוד בונה עליו. זאת אומרת, הוא מבחינתו זה השחקן שיכול לעזור לו לשחק את משחק הלחץ שהוא מאוד אוהב. ונכון לרגע זה, יוספי בבאר שבע, הערכה שלי, בסוף הוא ימצא קבוצה אחרת. יאללה, בואו נדבר על כל המערכים. נתחיל בעמדת השוער לבנטל. יש לנו בסגל את מרציאנו המנוסה, גם אליאסי על הפרק. מה, על מי קוז'וק יכול לסמוך בעיניים? שמע, זה מאוד מעניין, כי ניב אליאסי בעצם אחרי שראינו את הפריחה בשנים האחרונות של דניאל פרץ, של עומרי גלאזר, יש הרבה תקוות גדולות שתולים בבחור הצעיר, שהיה פצוע בקיץ, אבל בסוף היה בסגל. של האולימפית. אני חושב שאנחנו נראה ניסיון להעביר לו את המושכות. היה לו עונת השאלה טובה, ואליאסי, אני כן מאמין שאנחנו נראה פה את קוז'וק סומך עליו, אבל אתה יודע, ראשון, אליאסי? אני חושב, אני בוא נגיד מאמין שיהיה אומץ לתת לו את המושכות תוך כדי העונה. כן, אני חושב שהוא כרגע האופציה, בטח הטווח הארוך. קודם כל זה גם תחרות טובה. זה תחרות טובה. יש פה אפשרות גם, אתה יודע, להציג אותו, הוא יהיה טוב, אז כמובן זה יעשה טוב גם למועדון, ולדעתי הם צריכים שוער ככה בית טוב חדש.
אבי, החוליה האחורית, גיא מזרחי אומנם מצטרף, דיברת על הצורך בחיזוק של בלם זר, כמה באמת הבינגו שם בעמדה הזו יכול להיות מה שיעשה את ההבדל בעונה הזו של באר שבע? זה קריטי אפילו. גם אנחנו רואים עם הפציעות של ויתור, גם הירידה בכושר של ויתור, ויתור הוא גם מאוד מאוד פציע. אם באר שבע לא תשים את היד על בלם סופר איכותי, סופר איכותי, תהיה בבעיה מאוד גדולה בחוליה האחורית, כי לצערי ויתור גם לא פותח את העונה הזאת, והצמד של, הדו שלו זה בלוריאן, שהיה חלש מאוד בפועל תל אביב בעונה האחרונה שירדה ליגה. אני חושב שהבול באר שבע לא צריכה להביא בלם אחד, צריכה להביא שניים. מה, איפה הדברים עולים? אני מסכים איתו לגמרי. קודם כל, רוצים להביא בלם זר. אחרי שהצליחו להנחיל חלוץ... באר שבע צריכה להביא שני בלמים, לא בלם אחד. נכון, נכון. יכולה להביא רק בלם זר אחד, נכון לעכשיו. בלם ישראלי, אני לא רואה איזה בלם ישראלי שכן יכול לשדרג את הקבוצה. יש את בררו שיכול לשמש אלטרנטיבה, אבל אנחנו ראינו שנה שעבר שזה לא היה מספיק טוב. ולדעתי, הפועל באר שבע בחלק ההגנתי חייבת להתחזק כמעט בכל עמדה. גם גיא מזרחי, גם גיא מזרחי בתור מגן ימני בודד, עם כל הכבוד, יוני סטויאנוב יכול לשמש כאלטרנטיבה, אבל יוני סטויאנוב הוא יותר שחקן התקפי מאשר הגנתי. גם גיא מזרחי הוא שחקן התקפי ולא הגנתי. יפה מאוד. גם אלדר לופז, עם כל הכבוד שאנחנו ראינו אותו מעלה את הפועל באר שבע לבד נגד צ'רנומור, עם צמד שערים נהדר בראש. פציעה שלו, יש לבאר שבע את לירן ריגן שהגיע מכפר קאסם, גם לדעתי זה לא מספיק טוב. וגם, כמו שאבי אמר, חוליית ההגנה חייבת בלמים איכותיים. איתן טיבי לא הופך ונהיה צעיר יותר. אור בלוריאן ירד עם הפועל תל אביב ליגה בשנה שעברה. נכון שיש דברים קצת יותר טובים שאנחנו רואים איתו, אבל כשאין את אבו עביד ובעצם נתנו לו לעזוב לסכנין, יש לבאר שבע חייבת להתחזק. כל באר שבע חייבת להבין שמיגל ויתור כבר אי אפשר לבנות עליו. צריך לחשוב על ויתור הבא. צריך להביא לפה בלם. ולנצל את זה שמיגל ויתור יוכל לחזור עוד חודשיים, שהוא יעשה לו איזה מעין חפיפה כזאת, כי ללמוד ממיגל ויתור זה משהו שרק אפשר להביא. בוא נדבר על הקישור. יש לנו את קנגאווה שהגיע בלא מעט כסף מהכוכב האדום, ויש את אליעז פרץ. כמו שקנגאווה היה בנוער של הפועל באר שבע. כן, כן, כזה עשה כזה איזה... זוכר אותו קטן, רזה וצנום ב-2017, התחזק, התפתח. אני אגב מאמין שאם באר שבע הייתה משאירה אותו וקונה אותו, לא בטוח שהוא היה עובר ומתקדם תוך כדי. זה יכול להיות שזה היה מהלך טוב. לדעתי זה עשה לו טוב שהוא עזר. הביאו את אליאל פרץ, אפשר לפחות במרכז השדה להגיד שבאר שבע יש לה פחות או יותר את מה שצריך? יש יותר אופציות. אני חושב שקנגאווה חייב להיות שחקן הרכב, ואין ספק שזה שחקן שיכול לשדרג בצורה מאוד משמעותית, הוא גם יכול לשחק שש, למרות שהוא ישחק ברוב השנים האחרונות בתור קשר שמונה, אבל הוא יכול לשחק כשש, ואז גורדן יכול להיות השמונה. יש לא מעט אופציות, יש גם את שאליאס, גם את אליאל פרץ, וגם תומר יוספי שבינתיים יכול לשמש כאלטרנטיבה. הקישור זאת לא הבעיה שלך. הקישור זאת לא הבעיה. פחות. הבעיה בעיקר הבעיה זה חלק הקדמי לדעתי, הכנפיים, וגם כנפיים. ובעיקר חבר'ה בלמים. אז בואו נדבר רגע על הכנפיים. אנחנו מדברים על חתואל, יש את קיניסיוס, גיא בדש, גנח. כן. מה עם השמות האלה? לא מספיק, לא מספיק. חסר עומק, חסרה איכות, חסר יציבות. תשמע, זה שחקנים שיכולים לתת לך כמה, שניים, שלושה משחקים טובים. אבל לאורך זמן ראינו את זה, באר שבע הלכה בשנים האחרונות הכי הרבה אחורה בחלק ההתקפי, זאת אומרת זה מאוד בולט. המהירות, יצירתיות, כל מה שהיה לה בשנים הטובות, בעידן וואקמה ואתה יודע, בוזגלו ומליקסון, היא רק הולכת אחורה. יש פה ושם ניצוצות, יש הבלחות, אבל עדיין היא חייבת לדעתי להביא פה זרים ששדרגו אותה. אבי, בוא נדבר על החוד. אתמול קלפי דיווח על הנחיתה של פול קריטה לבדיקות רפואיות. זה התשע שהפול באר שבע, שהיה חסר להפול באר שבע. את מי הנחיתה? גריטה, פול גריטה. גריטה. הקמרוני. ארנולד פול גריטה. אם הוא לא מכיר, אז אולי זה... לא אמרת האמת, אני לא מכיר אותו. לא הגיע לבדיקות רפואיות. הגיע לבדיקות רפואיות. לקראת חתימה? אני מניח שזה צפוי לקרות בשעות הקרובות, כי רוצים לרשום אותו למשחק באירופה. אבל שוב, לא מדובר בפרופיל שאפשר לצעוק ולהגיד שהוא ישר איזה שובר שוויון. שחקן שבעונה שעברה בליגה הסעודית שנייה. לפני שנתיים הוא שיחק בליגה הרומנית הראשונה. נתן שם דו ספרתי. זה שחקן שכובש שערים בשנים האחרונות. אם אני לא טועה, שלוש שנים האחרונות הוא דו ספרתי כל עונה. ברמות כאלה ואחרות. קשה לי להצביע, לראות... 12 גולים באלפיים. בוא נאמר, אם קנגאווה יש עליו איזה סוג של סימן קריאה,
לגבי הגריט הקשה. תראה, מה שאני חושב ראו, זה בעיקר גם מרון ג'ורג' ושחקנים אחרים, זה כמה נוכחות פיזית, שאתה מביא שחקן גדול, כמה זה שובר שיון. פיירון, תראה מה קורה עם פיירון. פיירון, ובדיוק, וסק, וכל הספסימנים הפיזיים הגדולים האלה, וגם פה אני חושב שזה ניסיון למצוא את החלוץ הגדול הזה. חלוצים גדולים, יש להם פה יתרון, כי ההגנות חלשות, צריך להגיד את האמת. וזה אגב, זה נכון פה עוד מקוביקה, אם אתה רוצה לחזור את פרחני קובס, תמיד לשחקנים גדולים פה יש יתרון פיזי, ואני חושב שבאר שבע מתגעגעת לשחקן כזה. יפה, אז קלפי, עם כל התכנונים של באר שבע מתגשמים, וכל החלומות, איך באמת צריך להיראות ההרכב האידיאלי של כל שחלה עונה הזו? כן, אני חושב שיוניב אליאסי, השוער הראשון של הפועל באר שבע, גם במשחק האחרון של אופיר מרציאנו, ראינו איזושהי טעות בביתה החופשית של צ'רנו מורה שהובילה לשער שלה. גיא מזרחי, זה המגן הימני הראשון של הקבוצה, יחד איתו מיגל ויטור כאשר הוא קשיר פותח בהרכב, יחד עם בלם זר בתקווה והצליחו להנחית בקרוב. אלדר לופז, המגן השמאלי הראשון של הקבוצה, הוא צפוי לפתוח. גם כאן האלטרנטיבה זה לירן ריגן, או שהצליחו להביא מגן שמאלי מחליף, אין איזה שם כרגע שאפשר לספר עליו. בקישור, ממה שאני יודע וחושב, כאן גם הוא אמור להיות קשר השש, יחד איתו גורדנה, ומבחינת הקשר העשר, יש יותר אופציות לירן קושוך פה, צריך לראות איך הוא עושה את זה לפי, איך הוא עושה את התאמות שלו, כי לירן קושוך, לפחות מה שאני יצא לדבר איתו, הוא מאוד מאוד אוהב להתאים את ההרכב ליריבה בעמדות מסוימות. בעמדת העשר יש לו גם את אנטון יוספי, גם תומר יוספי וגם אליאל פרץ. במידה ואנחנו נראה תומר יוספי עושה חיזורים אל עבר עזיבה, אני מניח שאנחנו נראה אותו פחות משחק, והוא נותן, ורן קושוך ייתן בעצם לאליאל פרץ ולאנטון יוספי. מבחינת הכנפיים, עד עכשיו קושוך הלך יותר עם גיא בדש, פחות עם קיניונס, זה בכנף ימין. בכנף שמאל הלך דווקא עם רותם חתואל. ממה שאני מבין, לאט לאט אמיר גנח ייכנס לעניינים, הייתה לו איזושהי פציעה בקיץ, שבגללה הוא גם כן לא היה בסגל של הנבחרת האולימפית. והמטרה כמובן, זה חוד ההתקפה של הפועל באר שבע. יש את אלון תורג'מן, יש את פרוץ, שבינתיים כמעט ואנחנו לא רואים אותו, יש את זי אחמד, שגם שיחק ברובה בתוך חלוץ 9, ושושנצ'ב, שאני מניח יפנה את המקום שלו כשגריט יוחתם. טוב, יפה, עשית הרבה סדר לגבי מה שקורה בבאר שבע. להגיד לך אם באר שבע תהיה הצלע השלישית, אני חושב ש... אבל זאת השאלה ללוונטל. זה אתה. לוונטל. זה יהיה או ביתר ירושלים, או באר שבע, או ביתר ירושלים. השאלה היא גם מה זה צלע שלישית. לא, לא תהיה צלע שלישית. צלע שלישית בפער, או צלע שלישית שבאמת... לא צריך להמציא משהו שלא קיים. אתה היית רואה ריבוע... עוד לא התחלנו. זה השלב שאנחנו יכולים להמציא הכל, כי העונה עוד לא התחילה. אני חושב שהליגה שלנו הפכה למכבי תל אביב מול מכבי חיפה לאליפות, ו... אני קשה לי לראות, למרות שקגאווה באמת זה קשר אדיר, אני מאוד אוהב אותו, ואני חושב שהוא ישפר את באר שבע במרכז שדה. מכבי תל אביב ומכבי חיפה בלבל אחר. באר שבע תחפש להיות best of the rest. ומה לגבי אירופה, הקונפרנס ליג? זו צריכה להיות שאיפה, יש שם אפשרות. יש להם הגרלה טובה. יש להם בדיוק, הגרלה מאפשרת לחלום. יפה, אז למה לא? בסדר, לפני שנחתום ככה את הדיון הזה, כי דיברנו על חיפה, מכבי תל אביב ובאר שבע, יש לנו גם נציגה נוספת באירופה. אבי, מכבי תל אביב תשחק בחמישי נגד קלוז', יכולה לעשות... לא, מכבי פתח תקווה. פתח תקווה, אמרתי תל אביב? כן, פתח תקווה, זה התכוונתי, הצלע הרביעית. מה אתה, איך אתה רואה את הסיכויים? 50-50. כן, פתח תקווה הייתה לא רע. 50-50, אני, בגלל שפתח תקווה עוד לא... הצליחה לגבש את כל הסגל, לא הצליחה עוד להתחזק בכל גזרת הזרים, אז אני חושב שטיפ-טיפה הסיכויים שלה קצת יותר נמוכים מקלוז', אני, ובגלל שאין את הביתיות... בדיוק, הביתיות. אני הולך טיפ-טיפה יותר עם קלוז'. הביתיות זה מפתיע, וראינו, אתה יודע, בדוגמה טובה עם סטיאווה, שהגולמין היה בבודפשט, והם הרגישו יותר בבית. סטיאווה זה פספוס אדיר, כי מכבי שיחקה נגד קבוצה חלשה. נכון. צריך לראות את האמת, סיכו ממש נגד קבוצה חלשה. אבל אם היה בית לגולמין, זה אחרת כנראה. נאחל הצלחה כמובן לנציגות שלנו באירופה, ואפרופו אירופה, עד שאטלטיקו תשלים רשמית את ההחתמות המתוכננות ותצטרף לצמרת אליפות הקיץ, אסטון וילה ממשיכה לאייש את המקום הראשון עם לא פחות מ8 החתמות, ביירן בעקבותיה עם הוצאות של למעלה מ-140 מיליון אירו, ליון המפתיעה במקום השלישי, מקדימה את ווסטהאם שצירפה את פולקרוג הגרמני, ובמקום החמישי צ'לסי שרכשה השבוע את השוער יורגנסן מביא הריאל ומתכננת עוד לא מעט תוצאות הקיץ. זאת טבלת אליפות הקיץ שלנו לבינתיים.
ועכשיו, רגע לפני השעשועון שמטריף את הפאנל, הפינה של שי מרטינובסקי, שמזכיר לנו עוד מעבר מן העבר. רובין ון פרסי הגדול היה בארסנל הכל. אז מה גורם לכוכב הכי מצליח של המועדון לעזור בצורה מכוערת דווקא ליריבה השנואה ביותר? לשאלה הזו יש הרבה הסברים. Why did you leave? I think you can compare it with being married. Me and my wife, Arsenal, were married for 8 years. And then after 8 years, my wife possibly got a bit tired of me. אבל אפשר לסכם את הכל במילה אחת. אליפות. החלוץ ההולנדי חתם אצל התותחנים בקיץ 2004, לאחר שוונגר רצה מאוד את השחקן ובנה עליו כיורש העתידי הטבעי לתיארי הנרי, שכבר היה ברור שהצרפתי יבחר ביום מן הימים לעזוב את הקבוצה. I'm always in my head and in my heart. Arsenal will always be in my blood. פרסי נכנס לנעליים הגדולות והפך במשך 8 שנים לסמל של ארסנל, עם למעלה מ-100 שערים ביותר מ-200 משחקים. ואז הגיעה עונת 11-12, שהביאה את ון פרסי לסיום. השחקן קבע 30 שערי ליגה, שהפכו אותו למלך השערים בפרמייר ליג, שהוא נבחר לשחקן העונה באנגליה. רק שנה קודם לכן, הסמל השני של הקבוצה והקפטן סס פאבריגס החליט לעזוב ולעבור לברצלונה לאחר 8 שנים מאכזבות ללא שום תואר משמעותי מלבד גביע אנגלי. בעקבות אותה עזיבה, ון פרסי נשבע ברעיון שלעולם לא יעשה דבר דומה. וצוטט כי הלב שלו עם ארסנל ואינו יכול לדמיין את עצמו, לובש חולצה של קבוצה אחרת. רובין ון פרסי has a new home. בקיץ 2012, ון פרסי סירב להאריך חוזה וחתם חודשיים בלבד לאחר מכן במנצ'סטר יונייטד, ל4 שנים תמורת 24 מיליון לירות סטרלינג. I'm proud to be here. I am looking forward to achieve big things with Manchester United. את סיום עונת 12-13 סיים במנצ'סטר שוב כמלך השערים, עם 26 כיבושי ליגה ועם התואר הנכסף שחיכה לו כל חייו. אליפות ראשונה. והשאר, היסטוריה. מי שווה יותר? הגענו לרגע. אחרי הדו-קרב בין קדוש לנימני שבוע שעבר, אבי, פעם ראשונה אחרי רצף של חודשים, הפסדת שבוע שעבר, הציפיות הן לחזור לנצח? או שלתת לבנטיים. שוב הוא מנמיך ציפיות. אם מי שמנצח חנוסה לחופש, הבנתי, זה הדיון קדוש. אני אומר לך מראש, תנצח רק שתצא לחופש. טוב, יאללה, קלפי כאן כדי לנסות להפתיע את שלכם. יאללה, בוא ננסה, נו. מי שווה יותר? יצאנו לדרך נונו מנדש נגד קווין דה בריינה. ניתן לך לבנטה לחזור ולהגיד ראשון מי שווה יותר. נונו מנדש. נונו מנדש, אבי? נונו מנדש. קלפי? אני הולך עם דבריני, רק אתם אמרתם. יפה מאוד, זה אומץ. בואו נראה אם קלפי נותן לכם הראש. לא, אתם מובילים 55 מיליון אירו נונו מנדש, 50 מיליון אירו קווין דבריני, וזה אומר שאבי ולבנטל עם נקודה. קלפי ינסה להשוות בדוקרב הבא, שמיד יעלה על המסך. הנה הוא מיקל מרינו, מריאל סוסיידד מול ז'ול קונדה של ברסה. אבי, תתחיל אתה. ז'ול קונדה. קונדה גם. הפעם אתה הולך על בטוח. כן. בוא נראה כמה מרינו שווה יותר. שווה ב-5 מיליון. איזה נפילה. יפה, אז אתם נשארים עם 1-0-1. זה הניקוד שלנו כרגע. קלפי ינסה להשיג נקודה ראשונה בדוקרב הבא בין שני השוערים. גיאורגי ממרדשווילי של ולנסיה מול ג'אן לואיג'י טונה רומה. ושוב אני אצטרך לבחור באחד מכם. לבנטל, תתחיל אתה. אני אלך על דונה רומה דווקא. דונה רומה. אבי? ממרדשווילי. אוקיי, קלפי. אחרי היור האחרון, גם ממרדשווילי. ממרדשווילי, בואו נראה. ממרדשווילי שווה יותר. 5 מיליון אירו, וזה אומר שאבי במקום הראשון, לבנטל וקלפי עם נקודה כל אחד. נתחיל עם אבי. הנה הוא חוזר לעצמו, אבי. והנה אנחנו ממשיכים אל הדו-קרב הבא. הקאן צ'אנוגלו של אינטר מול פרימפונג של לברקוזן. אבי, מי שווה יותר? פרימפונג. פרימפונג. לבנטל? אני הקאן. הקאן? קלפי? פרימפונג. יאללה, בואו נראה, פרימפונג. האם הוא שווה יותר? כן, פרימפונג שווה יותר 50 מיליון אירו, וזה אומר שאבי עם 3 נקודות, קלפי עם 2, ולבנטל עדיין בחופשה. ובסיום, אנחנו עם דו-קרב אחרון
שזו בעצם ההזדמנות של קלפי להשוות לאבי בסופו של דבר. יש לנו כאן את ג'ונתן דיוויד מליל, פוגש את החלוץ החדש של רומא, ארטם דובביק. ואבי, אתה תצטרך להתחיל ראשון. ליל. ליל, זה אומר שאנחנו הולכים על דיוויד. ג'ונתן דיוויד מליל שווה יותר מדובביק. רגע לפני שאתה תענה, לבנטן? כן, הגיוני. מה? דיוויד. דיוויד. דובביק, בוא ננסה לה. יאללה, אין לך ברירה. אין לך ברירה. מי שווה יותר? ג'ונתן דיוויד, חברים וחברות, אבי נימני חוזר לנצח, והוא מוביל כאן את הטבלה בגאון, אל תתפוס את הפרצה. לא נורא, לא נורא. כן, קלפי לקח את זה קשה. 4 נקודות לאבי נימני, קלפי ולבנטל, סיימתם בשוויון עם 2 נקודות, אין ספק שזה הקיץ של אבי. עוד פעם אתה מתחיל. לא, אבא מתחיל, מפרגן מכל הלב, ומגיע לך, חד משמעית. טוב שהקיץ של אבי ולא הקיץ של אביה. קלפי, תודה רבה שבאת. תודה חברים, טוב שחזרת. כן, ניפרד עם הסעודים, שלא רוצים רק למשוך את הכוכבים הגדולים לליגה שלהם, אלא גם לארח את המונדיאל בעוד עשור, והנה התוכנית שלהם.